רק לפני שלושה שבועות, עדיין ללא מנשה זלקה, הפועל חדרה הגיע לבלומפילד ועצרה את מכבי תל אביב עם תיקו מפתיע שמאז שיבש לגמרי את שתי הקבוצות. חדרה הספיקה להפסיד פעמיים ולפטר את ניסו אביטן, ובמקומו מונה חיים סילבס שהתחיל את הקדנציה שלו עם תיקו ביתי נגד אשדוד. במכבי תל אביב של רובי קין ניצחו רק פעם אחת בחמשת המחזורים האחרונים. הפועל חדרה נגד מכבי תל אביב, סיבוב ח' של גביע המדינה ווינר, מיד יוצאים לדרך. 12 שערים, זה ממש מעט. הנה בואר, מדמון מחכה לכדור הרוחב. בואר דוסה הטיה יפה על רביבו ומנסה לבד, הפינה הקצרה, זה הולך החוצה. מהלך לא רע בכלל, אפשר היה לסיים אותו אחרת. כן, אבל איזה ייחוד של סמי בואר. ייני, זהבי, בנגיעה. הנה ביטון, איזה יופי, שחר לזהבי והביטה לידיים של ביטה, התקפה הטובה ביותר של מכבי תל אביב, כשמשחקים נגיעה בכדור זה תמיד טוב. כדור טוב, ביטון מצרף את ייני, ייני עם כדור חד, זהבי מפספס, איזה פספוס של ערן זהבי, אבל תשמע, המסירה של שרן ייני הייתה על מגע של קסם, כשההתקפות הכי טובות שלה היו מהאגף. צריך להתחשב גם בזה, מדמון עושה סיבוב של שחקן גדול והולך לבעוט לשער, אבל הבעיטה הזאת חלשה מדי, אין בעיה למשפט. ביטון מגיע, עכשיו ייני, כדור גדול לבוטוסו והצלה עוד יותר גדולה של... משחק הלחץ של מכבי תל אביב הוא זה שמאפשר למכבי תל אביב לשלוח 4-5 שחקנים לחלק הקדמי. הסיבוב הוא סיבוב נהדר, והשבחים יועד לויטה. ממש כך, אני לא מאשים את בונדוסו שהוא בעט, לא, אבל אם הוא נותן קטנה ליונתן כהן הוא מול שם. בשבעת המפגשים האחרונים, הופה, הופה, זה אבי הולך שם, הדחיפות. זה ממש כבר נהיה לא נעים. מקודם זה היה אביב לין שהוציא את זה אבי משלוותו. עכשיו זה הבלם פיליפי פולה לרביבו. כל שאר השחקנים על סף הרחבה, והנה, הנה זה אבי לא מצליח לייצר בעיטה חזקה כי הפריעו לו, ושוב לויטה עם הכדור בידיים. הוריד לו טוב קרצף. רובי קין לא רוצה שהמשחק הזה ילך ל-120 דקות בעומס המשחקים המטורף הזה, אבל עכשיו מדמון והפועל חדרה, אותם לא מעניין כלום. איזה מהלך יפה של מדמון, עדיפה טובה של משפטי. שוב הילד הצעיר של הפועל חדרה מוכיח עד כמה הוא כישרוני, לוקח כדור ומייצר מכלום הזדמנות טובה. עוד הזדמנות של חדרה, שוב בורר מחפש את מדמון, והכדור הזה שורק מעל המשקוף. חדרה הייתה עכשיו קרובה קרוב. קרצף לרביבו, בונדוסו עושה להחזיר לו בנגיעה. זו טעות קשה, רביבו ינצל את זה לבישול. כן, 1-0 למכבי תל אביב. דן ביטון עם עזרה גדולה מההגנה של חדרה מעלה את מכבי תל אביב ליתרון. כמעט שעה של כדורגל והקהל הצהוב יכול סוף סוף להיות שמח ורגוע. הקהל הצהוב יכול להיות שמח, רגוע, רובי קין, אותו לא מעניין. מתנה טוטלית, תשמע. כבש גם שלושה שערים בליגה העונה, זה שער ראשון שלו בגביע. הנה יונתן כהן, הולך על בעיטה מזווית קשה וכמעט מוצא את החיבורים הרחוקים. בום, לפינה הרחוקה. כמה שחקנים אתה מכיר עם יכולות כאלה? הוא חוזר לעניינים. אבל בידין לא עושה עבירה, סבורית מקבל צהוב. למרות שהוא נהנק מכאבים. אבל יהיה פה כרטיס צהוב לאנריק סבורית. שאומר לשופט, אומר לסניר לוי, אתה צודק על הצהוב, אבל תקרא לעזרה ראשונה. ממש כך. לאן סניר לוי הולך? למה לא מביאים את רכב הפינוי או את האלונקה כדי לפנות את סבורית? שים לב כאן. הרסול השמאלי. הדריכה על כף הרגל של מדמון גורמת לאנריק סבורית לסובב את הקרסול. זה פציעה, אתה יודע, זה רק אחרי, כרגע יש את הכאב, אבל אני מדבר איתך בשעות הקרובות, זה נפיחות. כל הזמן לשים קרח בכדי לא
לא לגרום לנפיחות גבוהה יותר, ואחר מכן הצוות המקצועי, הצוות הרפואי. לא ברור לי למה לוקח כל כך הרבה זמן, ולמה צריך לסחוב אותו ככה על הידיים. רביבו יקבל צהוב על בזבוז זמן. מצפה מהשופט שהוציא צהובים על עבירות גסות ולא על כאלה דברים. הנה כדור רוחב והנה 2-0 גדול של אושר דוידה, והאושר של מכבי תל אביב סופי ומוחלט, כי היא עולה לשמינית גמר גביע המדינה. אושר דוידה עם החותמת הסופית על הניצחון הצהוב הערב. זה מהלך שמתחיל בחוסר תאום, ברביבו שרוצה להגביה את הכדור, מתמהמה משהו, אבל בסופו של דבר דרך המסירה לקיקו בונדוסו יוצר מהלך קבוצתי, סליחה לבנוברים, יוצר מהלך קבוצתי של מכבי תל אביב עם הכנסת כדור, יוצא מהכלל של יונתן כהן, כדור הרוחב, מכבי תל אביב יוצא סטייט שלה כמו שצריך. הנה השריקה שמבשרת את סיום המשחק ואת עלייתה של מכבי תל אביב לשלב שמינית מגביע המדינה, 2-0 מול הפועל חדרה, משערים של דן ביטון ואושר דוידה, שני השערים במחצית השנייה.